מה עדיף לדעתכם? פילוסוף שכל היום חושב על התורה אבל לא כל כך מקיים אותה ביום יום? או מישהו שמדקדק במצוות מאוד אבל לא ממש מבין את המהות שלהם? משה רבינו קרא באוזני עם ישראל את ספר הברית, ועם ישראל הגיב כך: כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. מקריאה ראשונית אולי היינו מבינים כל מה שהשם אומר נקשיב ונבצע, אבל כתוב קודם נעשה ואחר כך נשמע. איך בכלל אפשר לקיים משהו לפני ששומעים מהו? ולכן ננסה להגדיר במדויק מה זה נעשה ומה זה נשמע. נעשה, נקיים את מצוות השם, נבצע. זה חייב לכלול בתוכו את עצם שמיעת הכללים עצמם, אחרת מה בדיוק נעשה? נשמע, נלמד אותם לעומק, נבין את הטעמים והפילוסופיה שעומדת מאחוריהם, ולמה הם חשובים ונכונים וכו'. אם כן, נעשה כולל את השמיעה הראשונית והביצוע, ונשמע זה קניית החוכמה שמעבר, ההיגיון והחוכמה שבתורה. ושוב, אנחנו שואלים את עצמנו, האם יש חשיבות לסדר הדברים? אולי אפשר לשמוע, כלומר להחכים ולהבין, ורק אז לבצע את המצוות. למה עם ישראל אמרו הפוך? אולי בכלל נגדיר שהכי חשוב שיהיה לנו את שניהם, הבנה מלאה פלוס ביצוע, ואין חשיבות כל כך לסדר הדברים. ועוד שאלה, נעשה ונשמע, האם אחד מהם יותר חשוב מהשני? רבי חנינא בן דוסא במשנה במסכת אבות אומר כך: כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שחוכמתו קודמת ליראת חטאו, אין חוכמתו מתקיימת. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. משנה זו מלמדת אותנו שיש חשיבות לסדר, או לפחות לסדר העדיפויות בין הדברים. יראת החטא, כלומר הרצון להימנע מהעבירות, והמעשה, כלומר קיום המצוות, קודמים לחוכמה. אם המניע העיקרי הוא להחכים, והוא הראשון, וקיום המצוות והמעשים נדחקים הצידה, תדע לך שזה לא יעבוד. גם החוכמה לא תחזיק מעמד. הרמב"ם בפירושו למשנה מסביר את זה כל כך יפה. קודם תפתח הרגלים מעשיים חיוביים. זה הנעשה. אחר כך תוסיף את לימוד החוכמה והפילוסופיה שמעבר. לימוד החוכמה יגרום לך לשמוח ולהתחזק במצוות שכבר הורגלת לקיים. אבל אם אדם ילמד חוכמה כשכבר יש לו הרגלים לא טובים, זה לא יצליח. לימוד החוכמה יגרום לו להבין שעליו להימנע מדברים רעים שהוא רגיל לעשות, אבל זה יהיה קשה לו לוותר על ההרגלים, ולכן הוא יזנח את החוכמה. הבסיס הוא המעשים. הקומה הנוספת והחשובה גם היא, יש לומר, היא הלימוד וההבנה העמוקה שמעבר. שבת שלום.